שלום וברכה. היום נלמד הלכה שחיונית מאוד, בפרט השנה שחג שבועות חל ביום שישי ומיד לאחריו שבת קודש, וצריכים לבשל. נו, מה בעיה? תבשלו. אבל אחר כך צריכים לחבות את הגז, אי אפשר לשאיר אותו דולק כל השבת. איפה נשים את הפלטה? גם מסוכן. רבותיי, יש לנו פינה קצרה מאוד, וכדי להסביר את ההלכה שאני אומר, דיברתי על זה לפני כמה שנים, כתבנו על זה תשובה בשאלות ותשובות עלי בדיל חטא. צריך לפחות 20 דקות עד חצי שעה לדבר על זה, ואם נרחיב יותר זה הרבה יותר. יש פתרון שקודשה בריחו הביא לעם ישראל, כמה השם אוהב אותנו, בפרט את שומרי התורה והמצוות. הביא פתרון, ומי שלא משתמש בו הוא פשוט לא נהנה מהמטלות שהשם נתן. זה כיבוי הגז על ידי הפרדה בין התרמוקפל לאש. ואני אסביר. תסתכלו במבאר שלכם, ברוב הקיריים יש שתי עמודונים. עמוד אחד, מצד חשמלי, מוציא ניצוץ. יש עוד עמוד, שכולם שואלים, מה זה? אני אגיד לכם. לא נאריך מדי. זה מערכת מסוימת, שאם אני בזהירות אקח סכין ברזל, וכשהאש דולקת על גובה בינוני ומעלה, אני אשחיל בזהירות, אבל שהצלחת לא תעוף. ישחיל. שימו לב, זה המבאר. פה העמוד צמוד אליו, אני אכניס את הסכין, בעדינות יבוא מהצד, אכניס אותו בין האש לעמודון. תמתין 5-6-7 שניות, ותמתין. אם האש כבתה, הרווחת. לא, תוציא את זה, תביא סכין אחרת. סכין אחר. עוד סכין. עוד סכין. בסוף זה יתפס. יכול להיות בהתחלה, יכול להיות אחרי 3-4 פעמים. מה יקרה? אני אבודד את החום בין העמוד לאש, האש תכווה, מותר לכתחילה. כבתה, סגור את הברז של הגז, ואתה מסודר, השתחררת מכל המצב הזה. זה מותר כל חג בכל השנה כולה. שנה זה חיוני יותר. לכן הלכה למעשה לעשות את הדבר הזה ללא חשש כלל.